אתה? תצלם את זה! יואו, הנה, אני מסריף, יואו! איזה חיה! איזה יופי! חיי חיי, בואו נלך לבניינים אחרים. וואי, איזה חיה! וואי, איזה קטלני, איזה בניין אחר, מה אתה רוצה? לא, תכף. בניינים אחרים, חושב שזה תל אביב. תראה, יואו, איזה ענק. חיי, תחשוב תוכל פתאום את כל הזומבים נופלים עלינו. לא. הסמוקר כבר יעשה ניתוח לנשות, עזוב. היי, בואי איזה... כן, לא, מקודם יובל רצה להתחיל. היי, זאת הגופה של זוי! אני אקח לכולה למשינגן.